האם מותר שעון שבת? בגלל הסוגיה אישו משום חציו. כי אם אדם מדליק אש פה והאש שורפת שם, הוא חייב על מה שהאש שרפה שם. אף על פי שהוא לא שרף במו ידיו שם. אם אדם מחזיק גפרור ושורף את הווילון, זה לא נקרא אש. זה מזיק בידיים. והוא חייב בתמון. ההיתר של תמון זה באש, כלומר, כוח אחר מעורב בהם. אמר רבי יוחנן, אישו משום חציו. גם החץ, כוח אחר מעורב בו. זה לא שאני לוקח חץ ודוקר וקורע את הווילון, אלא אני יורה פה חץ, והחץ רץ לשם. אמנם החץ רץ לשם, בגלל הכוח שאני הכנסתי בתוך החץ. מה שאין כן, הכוח של האש הוא כוח טבעי, והכוח של החץ הוא כוח אנושי. טוב, זה החידוש של רבי יוחנן, שריש לקיש לא מסכים, הוא אומר אישו משום ממונו, אבל ככה סובר רבי יוחנן, שאין הבדל אם זה כוח טבעי או זה כוח שאני הכנסתי. כי הרי הכוח הטבעי הוא קיים בעולם. ומה אתה רוצה? זה בנוי על הכוח הטבעי. אם ככה, הזכרנו לפני כמה ימים, שואל אני מוקי יוסף, איך יהודים מדליקים נר בבית, נר שבת, הדלקת נרות. הרי זה דולק בתוך השבת. זה דולק אחר כך. ואז, למה הוא לא חייב? אם הדלקתי נר עכשיו, ועוד חצי שעה זה שרף שם את השדה, אני חייב בדיני ממונות. אז למה אם אני הדלקתי נר עכשיו וזה שורף עוד חצי שעה בתוך השבת, למה זה לא חילול שבת? אומר הנימוקי יוסף, זה לא מעשה נמשך, אלא מייחסים לשעת העברה מה שהיה אחר כך. כלומר, מה שקורה עוד חצי שעה, מייחסים אליי שעשיתי את זה עכשיו. ולכן, לא הבערתי אש בשבת, אלא הבערתי אש עכשיו. כל האש שדלקה בשבת, אני הבערתי עכשיו. גם על ממונות וגם על שבת. זה הכוונה. אישו משום חציו. זה לא כמו מצווה מתמשכת. אני שם טלית קטן בבוקר, כל היום אני מקיים מצווה טלית קטן. אני עושה ברית מילה, כל החיים ברית מילה. אני נשוי, מתחתן,
כל החיים אני נשוי. פה הכל מתייחס לרגע הראשון. כן? למה מותר להאריך את השבת? אני אמרתי שמותר להאריך שעון שבת? מישהו שמע שאמרתי דבר כזה? לא. אני אפילו לא אמרתי שמותר שעון שבת. והוא כבר רוצה להאריך. כי הוא מכניס במה שאני אומר מה שיאמר אחר כך. אישו משום חציו בדיבור. עוד לא אמרנו שמותר. שאל המהר"ם שיק את השואל ומשיב אם מותר שעון שבת. אז הוא לא היה חשמל, אבל זה לא משנה. יש שעון שבת מכני שמפעיל מערכות אחרות. עם שעון וזה מגיע, מפעיל מדליק אש, מפעיל מטחינה, טוחן תבואה. זה, לא, זה יכול להיות שעון שבת בלי חשמל, שמפעיל מערכות אחרות. האם מותר? שעון שבת. נו, מה זה שונה? מה, אתה מתקין את השעון השבת לפני שבת, ועושה פעולה בשבת. ומה שאתה עושה זה פעולה בשבת, זה מתייחס אליך. אז זה כאילו, תחנת בשבת. נו, אבל כבר אמר המינימוק יוסף. זה לא כאילו תחנתי בשבת. תחנתי את הכל עכשיו. לכן זה בסדר. לא, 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 לא. אומר, זה לא אותו דבר, אומר המהר"ם שיק. כשאני מדליק את הנר, יום שישי, הנר דולק בתוך השבת. אבל כשאני שם שעון שבת, לא קורה עכשיו שום דבר. שום נר לא נדלק. הנר ידלק, או התחינה תתחיל אחר כך. ולכן, זה לא דומה. אומר השואל ומשיב, אותו דבר. זה לא משנה אם זה מתחיל עכשיו או זה לא מתחיל עכשיו. מה אכפת להם אם מתחיל לא מתחיל? העיקר שאני מייחס, על פי הנימוקי יוסף, מה שיהיה אחר כך ועכשיו. ולכן, אני לא עשיתי את הפעולה הזאת בשבת. סוגריים. למה תשעה באב? זה לא ביוד באב. כי הרי מתי נשרף בית המקדש? ביוד באב. ולכן ממשיכים את האבלות במידה מסוימת ביוד באב. החייל זרק את הגפרור בתשעה באב, אבל זה נשרף רובו בעשרה באב. אומר הנודע ביהודה, על פי הנימוקי יוסף, הכל נחשב ברגע שהוא זרק את הגברור. אישו משום חציו, שזה מתייחס לרגע הראשון. אם כן, אנחנו אומרים, על פי זה, שמותר להתקין שעון שבת ביום שישי, כדי שפעולה תיעשה בשבת. אף על פי שלא כל דבר אפשר לעשות ביום שישי שימשיך בשבת. למשל, לא נותנים קערת מים תחת הנר לקלוט ניצוצות. אני מפחד שמהנר יפלו ניצוצות, יעשו שריפה. אז אני שם קערת מים. לא. כי בשבת אסור לשים קערת מים. אז יש גזרו, אם אני אשים ביום שישי, אולי אני אשים בשבת, אני אתרגל, אני ארים אותה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה לא נוגע לענייננו. זה דין מיוחד, זה גזרה מיוחדת. יש אומרים
אסור לסדר שעון שזה יתחן בשבת. למה? אבשה מילתא. מה זה אבשה מילתא? דבר לא יפה. כל השבת זה עושה רררר. לא, זה לא כבוד השבת, שזה עושה רעש כל השבת. אבשה מילתא. כמובן, זה נוגע לנו למכונת כביסה, שעושה רר. מכונת כביסה של אברך, שהיא ישנה, משומשת. מכונת חדשה, מכונה חדשה, לא שומעים כלום. רר, רר. או מכונת מדיח, ששמים את הכלים לפני שבת, ובתוך השבת זה עושה רר. אז להלכה, אשכנזים מחמירים, ואבשה מילתא הזה, ספרדים לא. זהו, זהו. חייל שחוזר הביתה יום שישי, הוא רוצה לשים את הבגדים במכונת הכביסה, אותו דבר, מכונת כביסה, מכונת ייבוש וזה וכולו, כדי שיהיה לו מוצאי שבת, וזה עושה רררר. אם הוא ספרדי זה בסדר. אם הוא אשכנזי ימכור נשמתו לספרדי, וגם איזה חייל שאני, איזה פיקוח נפש. בגדים נקיים לחייל, זה פיקוח נפש, לא יכול ללכת עם סמרטוטים. מכונת לחם זה דין לחוד, שכתוב שאסור לשים, לא מכונת לחם, אלא לשים יום שישי, וזה נמשך בתוך השבת, זה חייב להיות בכניסת השבת, או לא ראוי בכלל, או ראוי לגמרי. גזירה שמא יחטא בגחלים כדי לזרז. אז פה יש גזירה מיוחדת לגבי בישול וכו'. אבל זה אפשר לקשר לענייננו. לשים אוטומציה, מחשב, שיעבוד בשנת שמיטה. זה יהיה תלוי בחקירה. האם שמיטה זה על האדם או על האדמה? כי כתוב בתורה, ושבתה הארץ. זה נמצא בספר שבת הארץ, בעמוד הראשון, החקירה הזאת. האם זה על האדם או על האדמה? האם אסור לאדם לעבוד, כמובן עובד באדמה, או אסור לאדמה שתעבד, כמובן, על ידי אדם. מה נפקא מינה? אדם, אדמה, אדם, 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 אדם. נפקא מינה. היתר מכירה. למה נפקא מינה היתר מכירה? כי זה על האדם, כבר שכחתי. מה זה משנה אם זה האדם, הרי האדם? לא, לא, לא היתר מכירה. אם גוי יבוא. אם זה על האדם, זה לא אני עובד, זה הגוי עובד. אבל אם זה על האדמה, אז האדמה נעבדת על ידי הגוי. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אז זה החקירה, על האדם או על האדמה. אחרת אפשר לשים באמת מכשור אוטומטי, שיעשה את כל העבודות. ולאט לאט ברור שזה יהיה. שיהיה חריש אוטומטי, צריה אוטומטית, הכל הכל אוטומטי. והחקלאי יושב במשרד שלו עם כוס מיץ וילמד גמרא והכל. יש לו מחשב ממול, לוחץ, לוחץ. אחר כך יש לו מחשב שלוחץ, הוא אפילו לא צריך ללמוד.
כן, אבל הנימוק של אב שמילתא הוא נימוק כבד, כי זה, מה אכפת לי אב שמילתא? שזה עושה זילותא דשבת. אולי זה זילותא דשבת, שפתאום שעון שבת מדליק פה, מכבה פה, זה לא טוב. בהתחלה כשהמציאו שעון שבת, גדולי ישראל לא רצו. אחר כך הסכימו. אבל לא הסכימו להפעיל בתי חרושת עם שעון שבת. זה כבר זילותא דשבת. יש גדולי ישראל שכתבו שלהפעיל עסקים, מכשירים, בתי חרושת עם שעון שבת, אפילו אם זה מותר זה אסור. זה רק גדולי ישראל יכולים לומר. כלומר, מה זה שבת, זה, נו, מה זה. זה לא, זה זילותא דשבת. סיכום, יוצא שאפשר להשתמש בשעון שבת. הוא רוצה לדעת אם אפשר להשתמש בשעון שבת בשבת. האם בשבת אני יכול להפעיל שעון שבת וזה ידליק עוד חצי שעה? אישו משום חציו. אבל הנימוקי יוסף, מה מועיל פה לנימוקי יוסף? הנימוקי יוסף רק אומר שכל המלאכה נחשבת לרגע ההפעלה, אבל פה הרגע ההפעלה היה בשבת. אז הוא לא מציל אותי כלום, הנימוקי יוסף. כמו שאם הדלקתי פה וזה יחזיק שם, אני חייב. אז גם פה. מה לי אם זה כוח הטבעי, אם זה חץ, או הכוח הטבעי של הרוח, או הכוח הטבעי של החשמל. כי החץ, אני יורה. אבל החשמל, זה לא אני יורה. אני לא דוחף חשמל בחוץ, שופך חשמל בחוץ. אלא יש תקע, וכשאני מרים את המתג, החשמל בעצמו רץ. אז מה? אז זה כמו אישו מישהו בחציו. נכון, זה לא אני דוחף את החשמל, הוא רץ לבד. אבל גם אישו מישהו בחציו, זה לא אני דוחף את האש. זה הרוח. מה לי רוח? מה לי חשמל? ולכן, בשבת, אי אפשר. מה פירוש אי אפשר? איסור דאורייתא. תלוי איזו מלאכה תעשה, כמובן. מלאכה מדאורייתא, מלאכה מדרבנן. אבל יש שאומרים לא. זה גרמה. כי זה כוח שני. מה זה כוח שני? יש ביטקא דמאיה, יש מאגר מים ויש דלת. אני מרים את הדלת, המים מתפרצים וגורמים נזקים. האם אני צריך לשלם? תשובה, כוח ראשון כן. מה זה כוח ראשון? פרץ המים קפץ, שבר חלונות. אני צריך לשלם. יש כוח שני. זה לא הפרץ הראשון. אחר כך נוזל נוזל, מקלקל דברים. כוח שני זה גרם. זה לא כוח ראשון. עכשיו, החשמל הוא הפעלת השעון השבת. זה כוח שני. זה לא כוח ראשון. לכן זה גרמה. למה זה לא כוח ראשון? כוח ראשון
זה הדלקת החשמל. זה כוח ראשון. הדלקת החשמל, יש שרצו לומר, בהתחלה, שזה גרם. אני מכניס חשמל לחוט, אני מפעיל את המכונה, אני עושה קלוק. זה לא מועיל מה שאתה עושה קלוק. ככה זה פועל, וזה נקרא כוח ראשון. מה כוח ראשון? החשמל הראשון. לא, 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 לא. כל החשמלים זה כוח ראשון. כמו כשאני מרים את הביט קדמיה, הפרץ של מים, פרץ אדיר, יכול להיות בכוח ראשון 1,000 קוב, מיליון טון קוב. יש תשובה של הרב קוק באורח משפט. אורח משפט. איני מסכים בשום אופן להחשיב הדלקת החשמל כגרמה. היה גאון אחד, אולי אחיעזר, הוא רצה שיעשו הבדלה על חשמל, דווקא, כדי להכניס לראש של האנשים שזה אש. אבל בשביל אפשר להתווכח, זה כן אש, זה לא אש. הוא רצה לעשות דווקא על חשמל, הבדלה. אם כן, אם אני מרים את המתג, זה כוח ראשון. כוח ראשון שעות. אבל שעון שבת זה כוח שני. למה זה כוח שני? כי ברגע שאני מתקין שעון שבת, מה יוצא? כלום. בכוח הראשון לא יוצא שום חשמל. אלא אחרי זמן מה? אופס. אם כן, זה כוח שני. זה לא מיידי. יש שהתווכחו ואמרו לא נכון. כי זה כן כוח ראשון. שעון שבת. בשבת. כי מהרגע הראשון הגלגל עושה רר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 ר
עושה כן, אבל מה שהגלגל מסתובב, מה אכפת? אסור, איפה כתוב אסור לסובב גלגלים? לכן הסוגיה לאלמה, שזה גרמה. ולכן אפשר להפעיל שעון שבת בשבת במצבים שגרמה מותר. השולחן ערוך אומר שגרמה מותר, הרי מה הוא אומר רק בשעת הדחק? הפוסקים הספרדים מסכימים בזה עם הרמ"א רק בשעת הדחק. מה זה שעת הדחק? חם נורא פתאום, קר נורא פתאום, האור לא נראה, אין אור, איזה במה נשב בחושך, שעת הדחק. לכן, אבל כמובן, בתנאי שזה שעון שבת מכני, לא אלקטרוני. אם הוא אלקטרוני, ברגע שאתה מתקין אותו, אתה עושה על המקום פעולות חשמליות בפנים. מיד. אסור. אלא או יש גם, כן, כן, עושה פעולות. הוא דיבר על הערכה. זאת אומרת, פעולה אמורה להיות ב-4, ואני רוצה שהיא תהיה ב-5. זה כלום. זה לא גרמה. גרמה אני גורם שדבר יהיה. פה אני גורם שדבר לא יהיה. אלא יהיה יותר מאוחר. כלומר, הוא יהיה, אבל אני לא גורם לו שיהיה. ממילא הוא היה. אלא אני גורם שלא יהיה, אבל צריך להיזהר. כי יכול להיות שלמשל יש כאלה לחצנים, אני מבטל את הלחצן של 4 ולוחץ לחצן של 5. לא, אז זה גרמה. כי כשביטלתי הלחצן של 4,
הוא לא פועל. אני צריך קודם על הלחצן של 5, ללחוץ, ואחר כך לשחרר את הלחצן של 4. וגם זה מוקצה. אז אני צריך לעשות את זה, זה דין אחר. למה זה מוקצה? זה לא יום חול. שבת לא משתמשים. אז צריך לעשות כי לאחר יד. לא ככה, אלא ככה, ככה. בשינוי, יהיה הבעיה של מוקצה. אותו דבר. כלומר, אני רוצה שהאור יחבא לא ב-4, אלא ב-5. אז אני דוחה פעולת כיבוי. אני לא גורם פעולת כיבוי, אני דוחה. או פעולת חימום. כיבוי החימום, כיבוי האור. לבאר שאתה דחק, לפעמים, קפץ כל החשמל. פעם הוא סיפר לי אחד, קפץ כל החשמל. ילדים וזה, טוב, קראו לגוי של השכן, בחורה וייטנאמית או משהו. אמרו לה, אולי את יודעת מה לעשות, קפץ וזה. היא אמרה, כן, נו, בשעון חשמל יש מטן. ממה? מה? פתחה, הנה פה, צריך ללחוץ. בוא לוחצים? כן? אז מה, זה חשמל. איך עושים את זה? לחצה, בדיקה את החשמל. מחאו כפיים, חזרה אמרה, פרימיטיבים אלה, לא יודעים מה זה. כדי שלא יהיה אמירה ישירה. רב, כמו משוואה היא, האם גרמת לפעולה כלשהי, או שרק לדעת אותו זמן, וזה ככה? או ש... כאילו, ללחוץ זה לא בעיה, כיוון שהפעולה כבר קיימת. זה דחיית פעולה, הערכת פעולה. אה, כי אתה מקדים. אתה כן או זה גרמה? כי זה היה צריך לדלק ב-4, עכשיו זה מדלק ב-3. אז אתה גורם הדלקה ב-3, שלא הייתה מתוכננת. זה גרמה, שאתה דחק. אבל אם במקום 4-5, אני לא גורם שום פעולה, אני רק דוחה פעולה. מה יש לזה? לכאורה גם ב-5 לא הייתה אמורה להיות פעולה, והיא יצרת בפעולה. אתה אומר שיצרתי את הפעולה של 5 במקום 4, שלא הייתה צריכה להיות פעולה ב-5. זה לא משנה. הפעולה הייתה צריכה להיות. רק אני אומר לפעולה, חיכי. אז לכן, זה פחות מגרמה. אבל אני הזכרתי פעם, ראיתי סרט יוטיוב מאמריקה, רב חרדי, שהמציא כפתור גרמה. זה נקרא כושר סוויץ'. כי רואים גויה, יש להם גויה בבית, מדיקה, את יכולה להדליק, זה כושר סוויץ'. בכפתור יש בפנים מנגנון גרמה. הוא לוחץ, אחרי כמה דקות זה נדלק. יותר טוב מגוי, יותר טוב מהכל. ודאי שלא. כתבתי מאמר, טרף סוויץ'. כי ככה זה פועל. גרמה זה דבר חריג, לא נורמלי. הבית עולה באש, אני שם חביות עם מים, האש מגיע, שורף את החביות, המים נשפכים. השולחן עולה באש, אני שם מים, שזה מגיע וזה. זה דברים חריגים, אבל אם זה ככה בנוי, זה לא נקרא גרמה. זה נקרא שככה זה פועל. מקרר פותח דלת, נדלק האור. בעיה ידועה. דופקים לי בדלת ליל שבת לפני הקידוש. זוג צעיר מבויש. שכחתם לחבות את החשמל במקרר, אה? אז מיד מבינים שיש לי רוח הקודש. לא, זה לא רוח הקודש. זה כולם ככה. זה כולם, הרבה. זה לא גרמה. ככה זה בנוי. זו דרך ההדלקה. ככה כתוב בספר, שכחתי את השם, מנוחת אהבה של הרב משה לוי. ובעוד ספרים. אפילו בהקדמה הוא אומר, זה לא נקרא גרמה.
כי זאת הדרך הרגילה. אני לא רוצה לשמוע. כן, זה גרמה. בשינוי. כן, בשינוי. זה ודאי מוקצה כל הזה. בשינוי. טוב. כן. מה הדברים? הפוסקים אמרו אפשר הכל, אבל לא עבודה ובתי חרושת. רדיו אסור בגלל סיבה אחרת. כי השמעת קול בשבת. גם אם אתה מדליק את הרדיו יום שישי. מואזין, אסור בשבת. זה... תודה, הבנתי. זה אסור השמעת קול. לכן, גם אם אני משאיר, לא מדבר על רדיו יהודי, שזה חילול שבת. רדיו גוי. חוץ לארץ, אסור השמעת קול בשבת, לכן אסור לנגן, ואסור להשמיע. דנו על השעון, יש שעון מעורר, וכל שעה הוא עושה קוקו, קוקו, אם זה מותר או אסור. אמרו, טוב, נו, לא מוזיקה ממש, וזה, וזה. אבל גם אפילו בזה דנו. זה בכל זאת. טוב. אסור שיישמע קול מעצמו גזירה שמה יתקן. גם אם זה אוטומטי, אני לא יכול להשאיר את רדיו דלוק או זה. אני חושב שרוב השעונים קשור לחבר לעצמם בכל מקרה, כי הם מתחילים להסתובב. אם הם מתחילים להסתובב, אז אני גורם לפעולה חשמלית. נכון? אני צודק. גם אם זה שעון מכני, כשאני מכניס, הוא מתחיל להסתובב. יש שלושה סוגי שעונים, אבל נכון. טוב, כל זה בנוי על הנימוקי יוסף, ברוך השם. עד כאן היום.